סימן פי ג' סעיף א'. הסימן שלנו עוסק בעניין של ביסקיסה. כתוב בשולחון אורוך שביסקיסה ישן. דהיינו, ביסקיסה שהשתמשו בו כבר פעם אחת, אפילו אם פינו ממנו את הצועה, אין בו כרגע צועה. בכל זאת, מכיוון שהשתמשו בו פעם אחת, הביסקיסה נידון כצויו. אפילו אם אין בו כרגע שום צועה, הדין הוא שהוא נידון כצויו, צריך להרחיק מלפניו כמלוא עינוב, מאחוריו או מהצדדים דלת דמויס. המשתיבור מסביר שמכיוון שהשתמשו בו פעם אחת, אז זה לא בכלל ואויו מחנך או קודויש. אז לכן צריך להרחיק מלפניו כמלוא עינוב, מאחוריו דלת דמויס כדין צויו ממש. הנמילה מדגיש השולחון אורוך רק ביסקיסה כזה שאין לו מחיצות. אבל ביסקיסה שיש לו מחיצות, הדין הוא שהמחיצות חוצצות בין ביסקיסה לבין הבן אדם. ואם לא מגיע לו ריח רע, הדין הוא שמותר לו להמשיך ולומר שם דובר שבקדושה. המשתיבור אומר שהדין הזה של ביסקיסה זה דין דאורייתא ממש. אז לכן אם יש לו ספק אם זה ביסקיסה ישן, דיינו שהשתמשו בו כבר פעם, או ביסקיסה חדש, ספייקה דאורייתא לחומרי, הוא חייב להחמיר. המשתיבור מביא שנחלקו הבסייסף עם שאר האחרונים, לפי הבסייסף, אז אם יש לו מחיצות, המחיצות חוצצות בינו לבין ביסקיסה. שאר האחרונים חולקים וסוברים שהמחיצות עצמם, מכיוון שהן מלוכלכות בצויו, הן נידונות גם הם כמו ביסקיסה, וממילא צריך גם הם להרחיק מלפניו כמלוא עינוב, מאחוריו ומהצדדים דלת דמויס. גם המחיצות נידונות כביסקיסה ממש. ככה האחרונים חולקים על הבסיוסף. לפי זה אומר הבסיוסף, לפי זה אומר המשנה ברורה, שכאשר אדם רוצה לומר דובר שבקדושה, ויש לפניו ביסקיסה, הדין הוא שגם המחיצות עצמם נידונות כביסקיסה וצריך להרחיק מהם כמלוא עינוב. בסעיף ב' נלמד בעזרת השם שמקום שהזמינו אותו, איחדו אותו לביסקיסה, אבל עדיין לא השתמשו בו לביסקיסה, אז מונה לב מילסאי. אז מונה לב מילסאי ולכן מותר לקרוא בסמוך לו, מותר לקרוא קריאת שמה, בתוכו ממש אסור. כי בתוכו ממש זה גנאי גדול, מסביר המשנה ברורה, שיקראו בתוכו קריאת שמה והתפללו בתוכו, אף על פי שלא השתמשו בו אפילו פעם אחת. אבל מכיוון שיחדו אותו לביסקיסה, זה גנאי שהשתמשו בתוכו לקריאת שמה ולתפילה. אבל זה לא נידון, אין לו את החומר של ביסקיסה, לעניין שצריך להרחיק מלפניו כמלוא עינוב, מאחוריו ומצדדיו דלת דמויס. זה נקרא בפנים. אומר השולחון אורוך, אסור לקרוא כנגד ביסקיסה ישן, אפילו פינו ממנו הצועה. ביסקיסה שהשתמשו בו פעם אחת, זה לא בכלל בויו מחנך או קודויש מדאורייתא. אסור לקרוא קריאת שמע מולו, אפילו פינו ממנו את הצועה. ויראה לי דיינו כשאין לו מחיצות, אבל אם יש לו מחיצות, אף על פי שיש בו צועה קורא כנגדו בסמוך ואינו חושש, אם אין מגיע לו ריח רע, אם יש מחיצות שמבדילות בינו לבין ביסקיסה, מותר, אין בעיה, רק בתנאי שלא יהיה לו ריח רע, וכמו שאמרתי קודם, המשתיבור מביא שהאחרונים חולקים וסוברים שהמחיצות עצמם, כיוון שמלוכלכות הן נידונות כצויו סעיף ב', הזמינו לביסקיסה, ועדיין לא ישתמש בו, מותר לקרוא כנגדו, אבל לא בתוכו. למה בתוכו לא? כי בתוכו ממש זה גנאי גדול, אבל אין לו את החומר של ביסקיסה שיצטרכו להחיק מלפניו כמלוא עינוב ומאחוריו ומהצדדים דלת דמויס.